היי, שלום וברכה. רציתי לשאול אתכם, איזה סוג של אש ועשן היה במתן תורה? האם זה אותו אש ועשן שהיה כשמשה רבנו עלה לקבל את כל התורה בשלמות, 40 יום ו40 לילה? והאם האש הזאת היא עושה עשן אמיתי, או רק כאילו? האם היא אוכלת ושורפת באמת? מה ההבדל ביניהם? ובואו נראה ברש"י איך רש"י מכריח מה הסיבה שזה סוג שונה של אש, ומה הרבי מוציא מכל העניין הזה בעבודה שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות בעקבות אותו עשן והאש הזה, ואיך שרש"י מסביר. בואו ניכנס. תסתכלו בפסוק האחרון של הפרשת משפטים. רש"י נוגע בפסוק שכתוב ויבוא משה בתוך הענן. בתוך הענן רש"י אומר ענן זה כמין עשן הוא, ועשה לקדוש ברוך הוא למשה שביל בתוכו, שלא יתלכלך, כאילו, נכון? ככה מובן. מה ההבדל? מה קרה פה? איך הוא עבר במתן תורה בלי שביל? ויותר מזה, זה ענן. ענן זה ממים, זה לא מאש, זה לא עשן. אלא ההסבר הוא כזה, הרי בפסוק ט"ו כבר כתוב מיד ויחס הענן את ההר ועל ההרה. עלה, בלי שבילים, הכל בסדר. אז מה קורה 3 פסוקים אחר כך בפסוק י"ח? ועבור בתוך הענן. יש מפרשים שמדובר על אותו יום, ובגלל שהתורה באמצע נכנסת לספר בפסוק מפריד ביניהם, לכן אפשר להסביר שמדובר עוד פעם ועבור בענן ההוא. אבל לפי ההסבר הזה שפה מדובר על 7 ימים אחר כך, זאת אומרת שצריך 6 ימים בין העלייה הראשונה לשנייה, מה קרה לענן הזה שהוא השתנה מהענן הקודם? אז ההסבר הוא שרש"י מכריח את זה. למה? כי בפסוק קודם, לפסוק י"ח האחרון, כתוב שם את המילים האלה. ושזה רש"י יהיה מוכרח להגיע לכזה מצב שהענן הזה זה ענן שעושה פיח. למה? כי רק פה באופן מיוחד כתוב ככה, כתוב מראה כבוד השם כאש אוכלת בראש ההר. כאש אוכלת, המילה אוכלת, הרי איך נהיה עשן? היא שורפת דברים, ולפי כמות החומר שהיא שורפת, לפי זה ככה יוצא פיח. פיח, לא כבוד להיכנס עם פיח בתוך הען. עכשיו, ולמה זה כעין? כמין עשן. זה לא ממש עשן, כי זה עשן חלש. למה? הרי בראש ההר באופן פיזי לא גודל עצים, לא גודל עשבים. אז מה היא שרפה? שרפה את האבנים, מה שיש שם, חול ואבנים. אז זה היה כמעין. לפי איך שהרבי תמיד מסביר ברש"י, אנחנו יודעים שרש"י מכוון לדברים הדקים. הרבי קורא לזה יינה של תורה. הרי אנחנו יודעים שגם במתן תורה היה עשן, ולא קרה שם, לא כתוב שמוזכר שמשה נכנס שם בתוך שביל. ההסבר הוא, הרי מה זה מתן תורה? מתן תורה זה היה אור גדול שהעליונים ירדו לתחתונים, והתחתונים עלו לעליונים, היה חיבור. אבל החלק הראשון היה במתן תורה שהעליונים ירדו לתחתונים. לכן היה שם עשן גדול, פיח. מה הכוונה ברוחניות? זאת אומרת, העולם עדיין לא התברר. ככל שהדבר חומרי יותר, ככה הפיח והעשן והשחור יהיה יותר. אבל בגלל ששם במתן תורה היה מלמעלה למטה, אז לא צריך, לא נוגע בכלום. אבל עכשיו פה אחרי מתן תורה, זה מלמטה למעלה, הולכים לקבל את התורה בשלמות אחרי מתן תורה. אז אחרי מתן תורה זה ענן, כעין עשן, זאת כמין עשן, זאת אומרת זה כבר דק, אחרי שכבר היה בירור לעולם, העולם הוא כבר לא כל כך חומרי כמו שהיה לפני מתן תורה, אז זה כמעין עשן, אבל עדיין עשן. ולמה הוא מלכלך? כי זה מגיע מלמטה למעלה, אנחנו עולים, אנחנו מבררים. זה ההסבר. מפה הרבי אומר, לא לברוח, לא לשכוח, לא להגיד קשה לי להתעסק עם מבצעים או להסביר, ללכת. אני רוצה רק לדבר עם עניין של צומח, דברים שמבינים שלא מבזבזים לי את הזמן, לא עם אנשים כאלה שהם לא יודעים שום דבר על היהדות. למה להתעסק? סתם כאבי ראש, זה לא יעשה. במילים אחרות, למה להתעסק עם אבנים, עם דומם? הרי שמה, איך פה אנחנו משווים את זה? שיוצא שמה עשן דק, אבל מה? איך אני יכול להתעסק איתם? זה יבש. אז הוא אומר, אל תדאג, זה מה שרש"י אומר.
רק עשה לו הקדוש ברוך הוא שביל. לכל אחד יש נשמה, כאין משה רבינו. האמונה שיש לכל אחד איתנו בנשמה, היא יוצרת לנו את השביל להישאר נקי. אם אנחנו נעשה את העבודה כמו שצריך בעזרת השם, לא ניפגע. נעשה את זה בהצלחה, וככה נקרב את הגאולה. יום טוב.